לנו פה, אחד האנשים שבאו לקהל שלנו, הגיע מקיבוץ נירים, נכון? כן, בוא אליי בבקשה, אדוני. יש לי מיקרופון, הנה המיקרופון פה, בבקשה. כן. מה שמך? אבי. אבי יקר. ואתה מאיפה? קיבוץ נירים. וואלה. וואלה. אז מה, ובאת פשוט להיות קהל? אני מתארח אצל גיסי בנס ציונה, והוא כבר היה פה, זו פעם שלישית שלו. הוא אמר לי, בוא, גם ככה זה מה שאנחנו רואים אצלו בבית, רק את ערוץ 14, אז כבר נראה אתכם בלייב. אוקיי, אז מה הסיפור, מה חווית מה חווינו? מעבר לתחושת פחד המצמית, ניסיון של חדירה לבית שלנו כשאנחנו בממ"ד עם אשתי ושתי הבנות החיילות, ירי על דלתות הבית, ניסיון חדירה שלא הצליח בפעם הראשונה, אחרי כשעה וחצי שוב, דפיקות בדלת, פתחנו עוד פעם בדלת הממ"ד, שומעים קולות בערבית, מבינים ששוב מחבלים, ניסו שוב להיכנס, ירו על החלונות, ירו על מכונת הכביסה, ירו על ציוד, לא הצליחו להיכנס ועברו למקום הקל הבא כנראה. אני בשוק. אני פשוט מראיין כרגע בן אדם שבא להיות פה קהל בפטריוטי. אמר לי זמרי ופליישמן, אמרו לי, שמע, יש פה איזה אחד עם סיפור וכל מיני כאלה. אתה ממש ניצול, אתה ממש ניצול. אני יודע, ניצול, כן, שרד. מה, אתה ישבת בממ"ד עם מחבלים שניסו לפרוץ לך לממ"ד ולרצוח את המשפחה שלך. כן. באותו רגע הבת הגדולה גם גרה בקיבוץ ולא הייתה, והיה שלב של היפרדות. תהיי ילדה טובה, תגדלי, תלמדי, זאת אומרת, כבר... מה, ב-SMSים? בוואטסאפים? בוואטסאפ. וואו. ההבנה שאנחנו לא נחיה הייתה מוחשית לגמרי. זאת אומרת, שומעים את הקולות בערבית ורואים בקבוצות הוואטסאפ, בקיבוץ, מה שקורה. לא חשבנו לרגע שאנחנו נשרוד את זה. זאת אומרת, מבחינתי, מסתכל על הבנות, על שתי החיילות ונפרד, יודע שזהו. זה השניות האחרונות לפני שמחסלים אותנו. ועולים סרטים, האם אני צריך לחסל אותם לפני, כי אני עם אקדח. היה לך נשק? היה לך אקדח? אקדח, אבל אמרתי, ברמה המספרית, כמה אני אוכל, אחד, שניים, בסופו של דבר הם יגיעו אליהם. רגע, אתה בממ"ד עם מי? עם בניית אשתי ושתי הבנות, שתי חיילות. שתי חיילות. באיזה מצב הייתם? חשוך לגמרי. מזגן דולק, המזגן למעלה, אמרנו נדליק אותו כחם, ואנחנו מתלחשים. ואני נשען על דלת הממ"ד, כשהאקדח ביד שלי דרוך, ועומד, מחכה לראות... מה זה נשען? הידית דלת, אתה תופס אותה? הידית של הממ"ד, אני נשען עליה עם הגוף שלי, שאם מישהו ינסה לפתוח, הוא צריך להזיז 100 קילו. כאילו הידית הייתה למטה, והוא צריך להרים אותה? הידית נמצאת במצב שהיא כלפי מעלה. ואני בעצם נשען עליה או עם הגוף, או נשען עליה במצב כזה. ואתה כל הזמן על הידית? אני על הידית, כן. והם ניסו לפתוח אותה? לא, הם לא הצליחו להיכנס הביתה. הם לא הצליחו? איך הם לא הצליחו? נס. לא יודע איך לא הצליחו. יש לנו חלון ספסל 2 מטרים על 2 מטרים זכוכיות. בעיטה או ירי, הם ירו על החלק העליון והם רק סדקו אותו. אם הם היו יורים על החלק התחתון, שהוא זכוכית חלבית, הם היו נכנסים בקלות. ואתה מתלחש עם האישה והבנות, ומה אתם מדברים? לא מדברים על זה, אנחנו גם בדיעבד, זה נראה כמו, הרגיש כמו שעה. כל ה-11 שעות בממ"ד הרגיש כמו שעה. האדרנלין, הלחץ, המתח, אני לא יודע להסביר את זה, זה לא תחושה שמרגישים, לא תחושה שאמורים להרגיש, ובטח אי אפשר לפענח ולהקל מה היה. אבל מה דיברתם? רק דברים ענייניים? כולם בטלפונים, כן, כולם בטלפונים, אני מרגיע את הילדה, חברים, משפחה, אשתי גם, חמותי, גם כן, בת 88, גרה בנירים, אז היא הייתה בממ"ד לבד, ואנחנו מנסים לתקשר איתה, לראות אם היא חיה, ואין לה חשמל, והיא לא יוצרת איתנו קשר. אז יש איזו, ואנחנו רואים את ההודעות, ואנחנו מתחילים להבין מה קורה, ואנחנו מתלחששים ככה בדירה הזו. ואיך זה נגמר האירוע? בסביבות השעה 4, אחרי כ9 שעות, הודיעו לנו שיחידת דובדבן בקיבוץ, לא לפתוח את דלתות הממ"ד עד שאנחנו לא נשמע שקוראים בשמנו, ובאמת דניאל מאיר, הרבש"ץ, צעק אבי, פתחתי את הממ"ד והחבר'ה נכנסו לתאר את הבית. הגענו למועדון החבר ביחד עם כל הקיבוץ, וכל כמה דקות מגיעה עוד משפחה. הם עברו ותיארו בית, ריכזו אותנו במועדון החבר, והיינו שם עד יום ראשון אחר הצהריים, שאפשרו לנו לאסוף מטלטלים קטנים, ועברנו, אנחנו לנס ציונה ושאר הקיבוץ למלון המלך שלמה באילת. איך אתה, תגיד? מעכל. לא יודע להסביר. לא חסון כמו שהייתי, מבולבל לגמרי, גם משועמם, בסך הכל נעלמה השגרה, נעלמה אורח החיים הרגיל.
אבל כמו שאמרתי להם, יש לנו את פירמידת הצרכים של מאסלו, ביטחון, ביטחון כלכלי. אין לי פירמידה, נשארתי עם איזה בסיס קטן של המשפחה וכל השאר התאדה. וואו, וואו. אבל... מה שמך שוב? אבי. אבי. מה זה הקעקוע? זה קעקוע שעשיתי לפני שבוע להנציח את מה 7 באוקטובר 2023, מגן דוד עם דם. מדמם, כן. זה מה שהרגשתי, שפגעו לנו בזהות שלנו. ורק בגלל שאנחנו יודעים, חווינו את מה שחווינו. וינון, הוא עבר לשם ממרכז הארץ, נכון? כן, במקור אני בת ימי ואשתי מראשון, ולפני 23 שנה החלטנו אידיאולוגית להקים בית בקיבוץ, בית בעוטף, אז זה לא היה עוטף, אז היה לנו את גוש קטיף, וזהו, יש הרבה אשמה שהבאתי את הבנות שלי למקום כזה, איך הן? שקטות, מסוגרות. הבת האמצעית, החיילת באוגדת איו"ש, מבלה בין לוויות של חברים, לבין ניחומים, לבין הנצחה, היא עסוקה בשכול. הבת הקטנה היא חיילת באוגדת עזה, מסוגרת. אני לא יודע מה עובר עליה. מתחילים טיפולים, מקווה שיצא, ואשתי מבועטת עם סיוטים. כל לילה חולמת שרוצחים אותנו, כמעט פגישים מול החלום. אבל אנחנו כל הזמן באי בלופ הזה, מאוד מאוד קשה. וואו. אבי, תהיו חזקים. אנחנו שמחים שאתה פה איתנו. אני שמח להיות איתכם. ממש, תודה שבאת. תודה. נצא להפסקה.